זה 22.3 עברה כמה שינויים בממשק משתמש ואני חייב לעשות סרטון כדי שלא תצעקו עליי. אז קודם כל היצירה של פרויקט חדש כפתור New Project עכשיו שתלחצו עליו תקבלו את הממשק הבא. אז יש לכם בצד שמאל פה ניווט מהיר בין כל התיקיות שיש לכם במחשב לפי דעתי זה הרבה יותר אינטואיטיבי בצד למעלה אני יכול להזין פה את הכתובות האחרונות שהשתמשתי בהן ופה שם הפרויקט אז אני אגש פה נגיד לקריאייטיב אני אקרא לפרויקט שלי לדוגמה קריאיטיב אחד וכל מה שאני צריך לעשות זה לגשת למטה יכול לעשות פה קריאיט תעשו אוקיי תנו לו שנייה לחשוב על הדבר הזה ואז אנחנו מקבלים את זה אוקיי עכשיו אני יכול לגשת פחות עם פרויקט, פרויקט לעשות דאבל קליק והוא יפתח לי את שיער הקבצים שלי או פשוט לנווט לתיקייה הרלוונטית לגרור את הפרויקט את הסרטון פנימה. ברגע שזה מוכן, אני אגורר את זה פה לטיימליין, הנה הסרטון פה מוכן. עכשיו, אני בדרך כלל, יש לי פה כבר אפקטים מוכנים, ואני כבר יודע מה אני צריך לעשות. יש לי פה אפקטים שלי, אז יש לי אזרוק אותם. אז מה שאני אוהב לעשות זה פשוט לתק... לעשות uh, Denoise של 80%, להגביר את הבאס קצת, ולתת פה הגברה של סאונד ב-10 דציבל. ככה, גם בטלפונים ניידים, שומעים את הסרטון שלי טוב. עכשיו, נעשה לזה... סייב כי מאיזושהי סיבה פרימיר חדש לא עושה סייב אוטומטי בתוך התיקייה ואין לי מושג גם למה הוא החליט לא לשמור עדיין את הפרויקט בתיקייה שאמרתי לו אוקיי נעשה עוד פעם קרייטיב סייב תבדקו את זה אוקיי אם זה לא שמר לי בתיקייה שרציתי וזה מוזר מאוד אז קצר הסרטון שלי פה מוכן עכשיו אני אלך פה לפייל אקספורט ומדיה או קונטרול M ואז תקבלו את הממשק הבא במקום חלון צף יש לנו פה חלון קבוע. עכשיו פה יש לכם טמפלטים מוכנים פה יש לי את השם של הפרויקט שלי אז אני אקרא לזה דוגמה קריאיטיב. אחרי זה פה אני יכול לבחור איפה לשמור אז קליק על זה אני רוצה לשולחן עבודה. פה יש לי פרופילים מוכנים ופה יש לי פורמטים אז h264 זה הפורמט הסטנדרטי שלי may source ו-highbit uh, rate זה מה שאני אוהב אדאפטור. Okay? שסטנדרטית כל השארנו נוגע בו בצד ימין אפשר לעשות אקספורט, הוא יתחיל לשמור מתוך הפרימייר או send to media encoder ואז מה שיקרה הוא יפתח את המדיה encoder ופה אתם יכולים לשמור כמו שאתם מכירים. פשוט יש את השני שינויים הקטנים האלה בפרימייר שזה המסך יצירה והמסך של השמירה אז עכשיו אתם יודעים על השינויים האלה ולעומת זה לא ראיתי עוד שינויים גדולים.